שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים, היום קיבלתי טלפון מאתר גירבסט, טלפון חדש של שיומי, אפשר להגיד שהוא חדש, הוא לא הכי חדש, הוא לא יצא אתמול, אבל עדיין זה נחשב טלפון חדש, שיומי רדמי 4, בלי כלום, בלי פרו, בלי תוספת של פרו, בלי תוספת של S, בלי תוספת של כל מיני אותיות, פשוט שיומי רדמי 4, שיומי הוציאו מלא דגמים ואת האמת בלבלו אותי, במיוחד בסדרה רדמי 3. רדמי 3 רגיל, רדמי 3 נוט, רדמי 3 X, רדמי 3 S, רדמי 3 פרו, כאילו פשוט הוציאו דגמים בלי סוף שכבר כל הצרכנים פשוט הלכו לאיבוד. אז פה קיבלתי רדמי 4, לא שילמתי מכס, לא שילמתי מיסים, זה הגיע עם החברה החדשה של בר, שכשאתם מזמינים את זה דרך גירבסט, אז החברה נקראת DGN, כן, DGN. פשוט רשום שם priority line, משהו כזה, בדרך כלל צריך להוסיף על זה משהו כמו $10 על המשלוח הזה, אבל אוקיי, ואני קיבלתי את זה תוך, לא זוכר חבר'ה, משהו כמו שבועיים, שלוש, לא יודע בדיוק מתי הגירבסט שלחו את זה, כי הם דיברו איתי על הטלפון הזה ממש מזמן, והם שלחו את זה בערך משהו כמו שבועיים, בקיצור לא חשוב, הגיע סטנדרטי, הגיע ככה שזה מצוין, באמת זה האריזה הכי טובה שאפשר לחשוב עליה לטלפון עם קופסה כזאת. בואו נפתח את זה בעדינות, אני אוהב לשמור את האריזות האלה, כי אחרי זה כשאני מוכר משהו, אם זה טלפון או זה מסתר מוצר, זה ממש נוח לשלוח בתוך זה. הנה טלפון חבר'ה, קופסה לבנה, יש לנו פה, רשום לנו פה באפור ככה 4, הנה ככה אתם רואים. זהו, שאני רואה ששיומי הפסיקו עם הטרנד של קרטון ממוחזר, כן, פעם אתם זוכרים, היו להם קרטונים, קופסאות חומות, הפעם לא. שפה, רשום שיש פה אנגלית, רוסית, רשום כביכול שיש פה את כל השפות, אנחנו נראה. מקבלים פה מערכת הפעלה של MIUI 8, לפי מה שאני יודע ובדקתי, אין עדיין רום גלובלי לטלפון הזה, אבל כנראה קיבלתי פה רום חנויות שזה לא הכי טוב. אוקיי, מפרט, אוקיי, מפרט סנאפדרגון 625, אבל ראיתי ששיומי רדמי 4 הרגיל יש 430, אז יכול להיות זה 4 עם איזושהי תוספת. שוב, אני עדיין לא כל כך הבנתי מי נגד מי פה מבחינת הדגמים, אני ארשום לכם מקסימום על המסך במדויק איזה דגם זה. יש פה סוללה של 4000 מילי אמפר, הנה המפרד מקרוב שגם אתם תראו. מצלמה אחורית 13 מגה פיקסל, קדמית 15 מגה פיקסל במסך 5 אינץ', וזהו. כל השאר הכל בסינית, בואו נפתח ונראה, תומך כמובן דור רביעי, זה כבר אפילו מיותר לציין, היום כמעט כל טלפון תומך בזה. זה הטלפון, ואני כרגיל שכחתי להזמין לו כיסוי. אוקיי, זה הטלפון, איזה טלפון נחמד, פשוט הוא ממתכת, ציפיתי שהוא יהיה מפלסטיק משום מה. יש לנו פה מתן סיני, לא שמו לי מתאם, לא שמו לי מתאם, לא נורא, יש לי בבית, יש פה כבל, וזהו, ניירת. ניירת, אפילו ניירת אין, למרות שזה לא משנה כי גם ככה הניירת בסינית. לא, הנה הניירת, סליחה, הנה הניירת. הניירת כמובן בסינית, אין מגן מסך, יש פה את הסיכה, איפשהו ראיתי. הנה הסיכה. עכשיו בואו נתרכז בטלפון, טלפון בצבע לבן. שימו לב למסגרת, לשוליים כמעט ואין. 5 אינץ' כמעט אותו עובי, זה שיומי MIUI 4C. תסתכלו על העובי, כמעט אותו וקצת יותר רבה, אבל פה יש לנו סוללה של 3000 מילי אמפר ופה יש לנו סוללה של 4000 מילי אמפר. אוקיי, סוללה מובנית, צורק טביעת אצבע, מצלמה, פלאש, חיבור טעינה רגיל, USB, לא Type-C, רמקולים, מה עוד מעניין, פה כניסה לסים, כפתור הדלקה, כפתור ווליום, ובואו נדליק אותו. וכמובן מקדימה רמקול, מצלמה קדמית וחיישן תאורה, מיקום. כפתורי טאץ' נראה טוב, נראה טוב, פה קצת מעוגל, בואו בינתיים תסתכלו עליו, פה מאחורה הוא מעוגל. מיקרופון וגם יש לנו פה אינפרה אדום, כי יכול לשמש גם כשלט, כדי לשלוט על טלוויזיה, מזגנים ומה שאתם רוצים, כמובן כניסה לאוזניות, עדיין נדלק. התרשמות ראשונה ככה בלי להדליק אותו, מרגיש ממש טוב, אם הוא באמת עולה, צריך לבדוק, שוב אני רשום לכם על המסך כמה הוא עולה, כי אני בדקתי באינטרנט כמה עולה הגרסה עם סנאפדרגון 430. יש פה סנאפדרגון 625, אני חושב שעולה סביב $150-$140. סנאפדרגון 625, מבחינת ביצועים, בערך, כן, אם להשוות אותו, זה לא אחד לאחד, אבל אם להשוות אותו זה כמו MTK Helio PX10, X10, לא, P10, סליחה, אין שם X, כמו P10, משהו כזה, זאת אומרת, לא מאבד על, אבל מאבד בינוני לשוק הביניים. זה המסך.
דבר אחד שמעצבן אותי זה המסגרת. שנייה, בואו נדליק נגיד מצלמה. אתם רואים את המסגרת? המרווח הזה בין השוליים למסך עצמו, זה משהו שתמיד אני אף פעם לא אהבתי, אבל יש את זה בהרבה מכשירים, יש את זה בשומי ממקס, יש את זה במכשירים החדשים של שומי שעולים 500 ו-600 דולר. לא יודע, לא יודע למה עושים את זה, כנראה אין להם משהו אחר. למשל אצלי, בשומי שלי, מי היה הרבסי, שזה דגם מאוד מוצלח, הוא עדיין עולה דרך אגב כמו משהו כמו 100-110 דולר, אין את זה. אין את זה, ובואו נעשה השוואה לגבי המסך. כן, קצת לא הוגן לעשות ככה כשיש פה תמונות אחרות, אבל עדיין, פה רזולוציה פול HD, פה אני מניח גם. פה, שוב, פה כרגע, פה, התמונה כרגע נראית יותר חדה, כי יש פה, מסך יותר, תמונה אחרת עם רקע יותר כהה. מה שאני הולך לעשות בסקירה המלאה, אני אעשה להם איזשהו ככה השוואה בקטנה, לא הולך ממש להשוות אותם אחד לאחד, כי זה מכשירים שונים לגמרי, זה מכשיר הרבה יותר ישן מה שיש אצלי כרגע, אבל כן הולך לעשות להם ככה השוואה כללית, לראות מה המסך, מצלמה ודברים ככה פשוטים. בואו נראה חבר'ה איזה שפות יש לנו כאן, בואו נראה את הרמקול ואת המצלמה. אוקיי, בואו נתחיל עם השפות. עם השפות זה לא כאן, זה כאן. וזה כאן, ואני רואה שיש פה עברית, אני חושב שיש פה רום חנויות, אני לא בטוח. אני חושב ככה, זה אני אגיד לכם בסקירה המלאה, כי כרגע, הנה. למרות, אתם יודעים מה? נראה לי דווקא לא. למרות שבינתיים את זה לא נראה לי. ברום הרשמי זה לא היה מופיע לי, ככה, התראות תאורה, לד בסוגריים. זה לא נראה כמו תרגום רשמי, לפי דעתי. חשבון מי, מצב קל, כן, מצב קל זה גם לא נראה לי כמו תרגום הגיוני. כנראה שזה באמת רום חנויות וזה בסה, אז אני צריך פה להתעסק עם הרום. אבל בינתיים לא יצא רום גלובלי, אז זה או שלקבל בסינית אנגלית בלבד, או שלקבל מצב כזה, לא יודע מה יותר גרוע. לא כזה גרוע, אבל סתם זה פשוט אני כן אצטרך להתעסק עם זה. בואו נראה הגדרות של האנדרואיד, 6.0.1, רדמי 4 מספר דגם. זיכרון רם 3 ג'יגה רם, וכמה זיכרון פנימי? 32 ג'יגה. אין, אני הלכתי לאיבוד לגמרי עם הדגמים, בטוח התבלבלתי, אני ארשום לכם הכל על המסך, מה יש לי ואיזה דגם בדיוק קיבלתי. כי עם כל התוספות האלה של כל מיני אותיות, אני באמת אפשר ללכת לאיבוד, או שזה רדמי 4 הרגיל ואני פשוט התבלבלתי במפרט, גם יש מצב. אוקיי, עכשיו בואו נשמע את הרמקול, הבנתי שיש לו רמקול רגיל, לא וואו. בואו נראה את הרמקול, נשמע יותר נכון, שנייה אני רוצה לשים על מקסימום. כן, יש פה רמקול אחד, זה לא רמקול. בואו נדליק איזשהו צליל, לא, רינגטון. מסכים, נו. אפ אפ אפ. כן, לא, בחרתי, לא, אני רוצה קודם כל לשמוע. ואיך אני שומע? הנה. כן, יש פה רק רמקול אחד. זה על מקסימום? כן, בסדר, רמקול נקי, לא הכי חזק, אבל בסדר גמור. ובואו נראה את המצלמה, המצלמה האחורית גם, אני לא מצפר שיהיה פה משהו שובר שוויון, כמו שאפשר להגיד, אבל בטח תהיה פה מצלמה נחמדה. ובסקירה מלאה, חבר'ה, תרשמו לי מה אתם רוצים שאני אבדוק, כמובן השוואה קטנה כזאת כללה, אני אעשה עם שומי מ-4C. כל הדברים שאני בודק ברגיל, כמובן, אני גם אספר לכם איזה גרסת אנדרואיד צריך ואיך מתעסקים פה עם האנדרואיד, אני גם אספר לכם. מצלמה, ביצועים, סוללה, נראה לי שלא שכחתי ככה בגדול כלום. אם אתם רוצים שאני אבדוק עוד משהו, בכיף, תרשמו מתחת לתגובות. מצלמה טובה של שיומי, 13 מגפיקסל, כן, לא, וואו, אבל אמורה להיות אחלה של מצלמה. שוב, גם אצלי פה מצלמה מצוינת, זה לא מצלמה של אייפון 7, אבל זה מצלמה טובה לכסף, לסכום הזה שהטלפון הזה עולה, מצלמה טובה. אני בטוח שאף אחד לא יתאכזב ולא יצא פה לקבל איכות יותר גבוהה, כשקונים טלפון סביב 150 דולר. ככה זה נראה, בסדר גמור, מצלמה בסדר גמור, טאץ' מאוד נעים, כמובן מסכים של שיומי זה משהו שאני אוהב, יש כבר אפליקציה מובנית פה של השלט של שיומי. בינתיים חברים זה הכל, סורק טביעת אצבע, מצלמה, כל זה אנחנו נוריד. התרשמות ראשונה שוב מאיכות הבנייה של המכשיר, מאוד מאוד אהבתי, זה מאוד כיף להחזיק מכשיר כשהוא בנוי ממתכת, כן זה נותן לנו תחושה של ככה, תחושה של טלפון יוקרתי ושל טלפון יותר איכותי. נראה טוב, נראה טוב חבר'ס, וזהו, אנחנו נתראה בסקירה מלאה, אני הולך לבדוק אותו כמה שיותר מהר, וזהו, אז אל תשכחו לשים לייק לסרטון. להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין, לעשות מנוי, עדיין מי שלא עשה יהיה איפשהו כאן. וזהו חברים, תודה רבה לכם, ביי ביי.